שלום לכם. אתמול בבוקר פגשתי את שלום בחנות. שלום הוא בן אדם רציני שמבין דבר או שניים בנפש האדם, ולכן כשראיתי שהוא לא תמסכה על הפנים, שאלתי אותו למה הוא לא שומר על הכללים, למרות שהוא משמש דוגמה ואנשים לומדים ממנו, ואז שלום הפתיע אותי. אתה מתפלא עליי, אהרון? אני מתפלא עליך. איך אתה קונה את השטויות האלה? מה, אתה לא יודע שאין דבר כזה קורונה? הכל שקר, קנוניה עולמית. את האמת חברים, הייתי בהלם. זה שיש תימונים בעולם, לא חדש לי, תמיד היו כאלה, והם לא חיכו לקורונה. יש אנשים שמוכנים להישבע שהאמריקאים אף פעם לא הגיעו לירח, ויש כאלה שמוכנים לחתום עכשיו, שהם מדברים עם חוצנים שמתכננים מתקפה על כדור הארץ בחורף הקרוב. אבל שאנשים רציניים כמו שלום יגידו שאין קורונה, זה היה בשבילי חידוש עצום. זאת אומרת אין קורונה, שאלתי אותו. אם אין קורונה, למה השביתו את מדינת ישראל חודשיים? אנשים נפלו על הראש? אתה יודע באיזה נזק נפשי וכלכלי מדובר? אנשים לא מתו שלום? מה, לא היו לוויות? ואז במקום לענות, שלום חייך חיוך מסתורי שכל קונספירטור מתחיל מתאמן עליו מול המראה ולקח אותי לצד. תגדיל ראש אהרון, אל תהיה קטנוני. יש הרבה סיבות לסיפור הזה, אבל לא את הכל אני יכול לגלות לך. בעתיד הקרוב, כשהכול יתבהר אהרון, תראה שצדקתי. מה, אתה לא מבין מה קורה פה? הם החליטו להשתלט על העולם. מה נראה לך, שסתם הכניסו אותנו לבידוד משפחתי? זו מסיבת פרידה, אהרון, הם רוצים לפרק את התא המשפחתי המסורתי. לא עוד אבא, אימא, ילד. מעכשיו כל אחד לנפשו, וחוץ מזה... אולי לא שמעת, אהרון, אבל הם רוצים לשתול לנו צ'יפים מתחת לאור כדי לעקוב אחרינו 24-7, להנדס אותנו, לשלוט לנו במחשבות. הם עושים את זה בצורה כל כך מתוחכמת, אהרון, שגם עליך הצליחו לעבוד. אין קורונה, אהרון. באמת שאין, זה הכל בלוף. כן, אמרתי לו, אבל מה עם כל המתים? <laughs> ושלום נפנף עם היד. מתים, אהרון? אנשים לא מתים מקורונה, הם מתים מרעב או מקלקול קבע. יש אפילו רופאה באינטרנט שאומרת את זה. כן אמרתי לו, אבל אם אתה צודק, אז למה עד היום אנשים לא מתו מקלקול קבע? למה דווקא עכשיו מתים מזה? אתה טועה, הוא אמר לי. זה מה שסיפרו לנו. אמרו לנו שקלקול קבע זה כלום, כדי לא להכניס אותנו לפאניקה, אבל עכשיו זה מתגלה. וחוץ מזה, יש לי שכן שאחותו עובדת בבית חולים בדרום אמריקה, והיא כתבה לו בהודעה מוצפנת שכל הסיפור הזה אמיתי. הם המציאו את הווירוס הזה כדי לדלל את העולם, ארון. הם פשוט לא רוצים לצמצם את פליטת גזי החממה כדי להרוג לעצמם את הכלכלה והכסף. מה נראה לך? שסתם החליטו להציב את האנטנות של הדור החמישי דווקא עכשיו? הכל מתוכנן פה ההון. אפילו הרבנים יודעים את זה, רק שהם לא מדברים. ולמה הם לא מדברים? שאלתי אותו. כי הם פוחדים, הוא אמר לי. הרבנים פוחדים. הם יודעים שאם הם יפתחו את הפה, יפסיקו לעולם התורה את התקציבים. ומי כמוך יודע שבלי קמח אין תורה ובלי תורה, העולם יחרב, אז הם שותקים. יש לי חבר שמקורב למקורות הנכונים, אני לא יכול לחשוף אותו כרגע, וגם הוא אמר לי שזה נכון. את האמת, חברים? חשבתי שאני חולם. אתה חושב, אמרתי לשלום, שגדולי ישראל יראו לסגור תלמודי תורה, בתי כנסת וישיבות בגלל שקר שהם שותפים לו? אתה מבין את המשמעות של מה שאתה אומר? כששלום ראה שאני המום, הוא היה בעננים. ככה זה עם קונספירטורים. אם העולם שלהם מבולבל, שכולם התבלבלו איתם. בוודאות הוא אמר לי, אני חותם לך על זה כמו שיש שמש בחוץ. אתה הרי למדת קצת, ארון. עת לעשות להשם. הפרו תורתך. זה כמו חלל עליו שבת אחת כדי שישמור שבתות הרבה. אם הרבנים לא היו משתפים פעולה עם הקנוניה של הממסד, הממסד היה סוגר לנו את הישיבות לתמיד. ומה זה ביטול תורה של חודשיים לעומת ביטול תורה של כל החיים, אתה מבין? ממש לא אמרתי לו. אם הרבנים סוגרים את הישיבות בשביל שהכסף לישיבות לא ייעצר, אז למה כשהממשלה קיצצה לפני כמה שנים את התמיכה לישיבות, למה אז הרבנים לא התכופפו שלום? למה דווקא עכשיו, כשיש לחרדים נציגים בקואליציה, דווקא שעכשיו ישתפו פעולה עם קנוניה של הממסד? ואז חברים, שלום עשה את מה שעושים כל הקונספירטורים כשהתיאוריה שלהם נכנסת לאין כניסה. הוא הסתכל לצדדים לבדוק שאף אחד לא שומע, ואמר לי בשקט הכי חזק שהוא יכול, אהרון. לא את הכל אני יכול לספר לך, אסור לי לחשוף מקורות, אבל אין קורונה, ארון. פשוט אין. בסדר, בסדר, אמרתי לו, אין קורונה, שלום, אבל אם אין קורונה, למה אתה לא הולך להרצות במלונות הקורונה? אם אין קורונה, למה שלא תארח אצלך בשבת איזה כמה חולי קורונה מדומים? למה לא תלך להתנדב בבית אבות כשאף אחד לא רוצה להיכנס לשם? הרי אין קורונה, לא? ושלום, צחק לי בפנים, נראה לך שאני משוגע? שאני אחשוף את עצמי לחולי קורונה מדומים רק בשביל כסף? אני לא משתף פעולה עם קנוניה בשביל כסף. זה בדיוק מה שאני לא מבין, אמרתי לשלום. אם אתה לא מוכן בשביל כסף לשתף פעולה עם קנוניה, אז שגדולי ישראל כן יסכימו. ואז... כששלום הבין לאן אני לוקח אותו, הוא הסתכל עליי עוד פעם עם המבט הידוע ממקודם, ואמר לי לתוך העיניים, שגם על זה הוא לא יכול לדבר עכשיו, אבל אחרי שיחדירו לי קפסולת חיסון עם צ'יפ לתוך הגוף, הוא ישמח שאני ארים לו טלפון. בסדר, אמרתי לו. אלא שעד אז, גם אני שלום רוצה להגיד לך משהו. עם כל מה שאמרת... באמת שאין לי בעיה. העולם חופשי. אתה רוצה להאמין בקונספירציות? תאמין. רוצה לטעון שביער ירושלים יש אריות שחורים ודובים לבנים שחוטפים ילדים קטנים? תטען. מה שמפריע לי בדברים שלך, שלום, זה שבשביל קצת תשומת לב, אתה הופך את גדולי ישראל לשקרנים? את זה אפילו שונאי התורה לא אומרים. אתה אומר שגדולי ישראל יודעים שהכל שקר, ולמרות זאת הם בעניין של לבטל תורה מתינוקות של בית רבן רק בשביל כסף? תראה שלום, אני לא יכול להוכיח שאתה לא צודק בקשר לדילול האוכלוסייה ולצ'יפים. היגיון זה מושג יחסי, אבל את הטענה שהרבנים יבטלו תורה בשביל כסף, אפשר לפרוך בקלות. אתה יודע שלום, כשראש הממשלה נתניהו בא לנחם את מרן הרב עובדיה יוסף זכר צדיק לברכה, כשהוא ישב שבעה על פטירת בנו מורי ורבי הרב הגאון רבי יעקב יוסף עליו השלום, אתה יודע מה הרב עובדיה אמר לראש הממשלה? הוא לא אמר, הוא בכה. אתה יודע על מה הוא בכה? לא על הבן הבכור שנפטר לו בחיים. הוא בכה על חוק הגיוס, הוא ביקש מראש הממשלה שלא יבטלו תורה. אתה מבין מה עניין אותו באותם רגעים? אז בשביל כסף? הצחקת אותי. תקשיב שלום, או שאתה לא מכיר את גדולי ישראל, או שלא קראת את הפסוק הראשון של פרשת השבוע. כי אם היית קורא, היית מבין שאתה טועה בגדול. פרשת במדבר שלום נפתחת בפסוק, וידבר השם אל משה במדבר סיני לאמור, ועל זה שואלים במדרש, למה נכתב בתורה איפה השם דיבר עם משה? מה זה משנה אם הוא מדבר איתו במדבר או ביער? והמדרש עונה, למה במדבר סיני? ללמד שכל מי שאינו כמדבר הפקר, אינו יכול לקנות החוכמה והתורה, לכך נאמר במדבר סיני. הבנת שלום? המדרש מסביר שמי שרוצה להיות תלמיד חכם צריך להיות מדבר, להיות נטול נגיעות אישיות, להיות הפקר וענב כמו משה רבנו. למה? בגלל קונספירטורים כמוך. מה אתה חושב? שבמדבר לא היו קונספירטורים שעל משה לא דיברו? שלא אמרו שהוא יוצא מאוחר מהבית כי הוא סופר את הכסף שהוא משך מהמשכן? לא אמרו שהוא בניגוד עניינים ושהוא עסוק במינויים פוליטיים? בטח אמרו, לכן הקדוש ברוך הוא נתן את התורה למשה דווקא במדבר, כדי שעם ישראל ידע על מי אי אפשר לספר סיפורי בדים. עם ישראל שלום הכיר את משה, ולכן עם ישראל ידע שאדם ענו בסדר גודל של משה לא עושה חשבון לאף אחד חוץ מלאמת, שהוא אומר את האמת בלי פחד ומורא, גם אם הוא מפסיד על זה לא רק כסף. אפילו את החיים שלו. לכן התורה ניתנה במדבר, ולכן כתוב שהשם דיבר עם משה דווקא במדבר. הבנת שלום? אם היית מכיר את גדולי ישראל, את הענווה שלהם ואת הדבקות שלהם באמת, היית יודע שהם האחרונים שלא יגידו את מה שהם חושבים שהוא נכון. גם בגלל האמת וגם בגלל הענווה. מישהו איש אמת שלום, לא עושה חשבון לכל מה שהוא לא אמיתי. ומי שהוא ענו גם לא מפחד להגיד את זה. ועוד משהו קטן שלום. לפני 40 שנה התראיין מכחיש השואה ארנס זונדל ברשת MBC. במהלך הראיון הוא טען, תקשיב טוב, שלא הייתה שואה שלא מתו שישה מיליון יהודים ושמתאי הגזים חיטאו בגדים בלבד. ושבמחנות לא מתו יותר מ-200 אלף יהודים. כשהמראיין שאל אותו, אז לאן נעלמו כל יהודי אירופה שלפני המלחמה? זונדל ענה שהם הועברו לארצות הברית ולישראל בשושו. אבל המנחה לא ויתר. הוא שאל אותו, למה שיעשו דבר כזה? את מי זה משרת? וזונדל לא מצמץ. אתה יודע מה הוא ענה שלום? הם עשו את זה בשביל כסף. שבת שלום.